הווידאו הזה זה המשך, חלק שני, ואני מקווה שתסתכלו בראשון, אני לא מתכוון לחזור על דברים שכבר אמרתי. אבל גם אפשר להבין את רק החלק השני, ואני אמשיך. אוקיי, הכוונה עכשיו, הדגש יהיה ליקוטי מוהר"ן, נון א' ונון ב', ולקשור אותם למחזמר, The Room, החדר. כבר סיפרתי בקסט הראשון את, את הפעולה של המחזמר וקצת את המסגרת של רעיונות. עכשיו אני רוצה להכניס פה איזה תרגיל מהתיאטרון ברכטיאני שאני מכיר, מכיוון שזה יעזור לנו הרבה להבין את התהליך. זה תהליך, התרגיל הזה מאוד פשוט, אבל מכיוון שזה בדרך כלל חסר לנו במסורת המערבי שלנו, יותר קשור למסורת של בודהיזם ותיאטרון מזרחי, בעיה של אנשים כמו הרבים שלנו, חסר להם את את המסגרת הזה, ומחפשים כל מיני מילים מושטים כדי לתאר משהו פשוט מאוד מתפיסה אחרת. אז בואו נראה אם אני אצליח בזה. גם אני מקווה שהכלב הזה יפסיק לתת לי לעבוד. בואו נמשיך. אוקיי. אני עושה קסם עם הידיים כמו קסם. תרגיל הזה. יש תהליך שעושים בתיאטרון, לומדים את זה בסטודיו משחק. אוקיי, התרגיל הזה, זה נקרא במונחים של התיאטרון תהליך טהור, תרגיל של תהליך טהור. להבחין את, לשים לב שיש המילה טהור, מאוד חשוב המילה טהור בכיתה 50 א' של נחמי ברסלב, גם נשמע טהור. פה הוא אומר, אמר רבי עקיבא, כשאתם מגיעים לאבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. רעיון טהור, אז טהור וטומאה, מאוד חשוב פה להבין. אבל בתיאטרון לא מדובר על טהור, רק תהליך טהור. אוקיי, פשוט מאוד להראות את זה. נגיד שאני רוצה לעשות משהו עם היד הזה, לעשות אימפרוזציה. אני עושה, שלום, אני עושה, הלו, טלפון, מישהו בבית. או אני יכול לעשות fuck you, או אני יכול להגיד נצליח, נצליח, וכולי, כל מיני סמלים עם היד. אבל עד עכשיו כל דבר שעשיתי זה במסגרת של היגיון דדוקטיבי. זה משהו מוכר בחיים שלנו, זה סמל של משהו שאנחנו יודעים, וכולם ביחד זה מסגרת. אפשר להמציא סיפור. שלום, מה שלומך? מה אתה אומר? פוק יו! אבל אני אצליח, בטוח, נגדך.
תראה, בנג, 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 בנג. אוקיי. עשיתי סדרה של תמונות, וכל אחד היה במסגרת של משהו שידוע לנו. זה כמו ההתחלה של המחזמר שלי. התחלתי עם חדר, שזה חדר, שיש כיסא, הכוונה לשבת עליו, ויש חלון כדי לראות, ויש קיר שתומך את ה... ויושב על הרצפה וכו' וכו'. זה היגיון דידוקטיבי. עכשיו, יש עוד תפיסה. ואם אני אתחיל עם איזה תנועה טהורה, אומרים, או טאי צ'י, איזה דגש על מודעות, אפילו יד אחד אני יכול לעשות את זה, ואני, יש לי מודעות גם בחוץ, אני רואה אצבעות, זזות, ויש מודעות בפנים, אני מרגיש בגוף שלי, ביד שלי, אני מרגיש את המתח ומשחרר, וגם בדמיון אני יכול לדמיין, מה אם הייתי איזה חרק שזוחל, או מה אם הייתי הולך לנסיעה ורוצה טרמפ, אני יכול לעשות, עם הדמיון אני יכול גם, וגם אפשר לרבב כולם ביחד, לעשות איזה אימפרוזציה, איפה אני רסתם מסתכל ולא מתחדן כלום, ואני אגלה כל הזמן, פתאום אני רואה זה כמו מים בים, או זה כמו מים בים, או עכשיו אני נותן את הרעיון הזה להיעלם, משהו נטרליסטי, אף. עוד פעם חוזר לתהליך הטהור הזה, הלא חלומיות, מכיוון שאין פה שום דבר, זה לא חלום. ומה אני אגלה עכשיו? אני בודק, אני רואה, ואני, זה כמו יער, אני רואה יער, עצים, אתם רואים, הרבה עצים, ויש רוח, וזזים ברוח, ועכשיו, אני רואה פתאום יש אור, יש שמש שם, ואני רואה את השמש בין העצים האלה, ופתאום מגיע חורף, וכולם נפטרים, אוי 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 אוי, אוקיי. תהליך טהור עוד פעם, אני חוזר לאפס, לא חלומיות וכו' וכו'. אוקיי, זה סוף התיאטרון, אבל הרעיון הזה מאוד מאוד חשוב להבין. בתיאטרון ברכטיאני, שחקן לומד איזה סדרה של צורות, והסדרה הזאת הכוונה שלו זה לעשות את הצורות האלה, אבל לעשות אותן כאן ועכשיו, ולא סתם לעשות את הצורות, אבל כל הזמן להעיר את הצורות עם רעיון חדש שיש צץ ודתו כל רגע. למשל, אם אני אקח את הרעיון של איזה רעיון, אני אקח את הזוחל הזה, את החרק הזה, אם אני יודע כבר שזה יהיה הצורה שלי בהצגה, אבל אני חופשי והבמאי מודד אותי לא להיות ממש חרק, אני ואני רוצה לאכול אותך. אוקיי, לא זה. זה סטניסלבסקי, זה גישה ששחקן שמאמין ממש שהוא חרק, וזה מטרת על אחר. אבל בתיאטרון ברכטיאני הכוונה של להראות בקהל איך אני חופשי לבחור כל רגע, אז אני לוקח את הצורה הזאת, מה אני יכול לעשות עם זה? אני יכול לעשות ככה. זה מעניין, מה הוא עושה? הוא עושה את החלפת הזה, הוא עושה זה, עכשיו הוא הפוך, אני יכול לתת לו קול, הוא יכול לרקוד, כל מיני דברים, אבל כל הזמן אני לא שכחתי את הצורה. עוד פעם, אני מוצא איזון בין שני סוגים של הכרה. יש הרעיון של הדמות הזה, ש...
שיש לו איזה הקשר למסגרת של החיים שלנו, היגיון דידוקטיבי. וגם יש, אני חופשי כל רגע לבחור איך להדגיש, מה יהיה דגש, איך לווריאציות, להרחיב, להקטין, לשחק עם הצורה הזאת. היכולת להיות חופשי לשחק מעל החומר זה תפיסה של אלוהים שרוכף על ערבות. אז זה מסגרת אפלטוני, זה רעיון של המקרוקוזם, אני עסק כאן חופשי ברעיון עולם של רעיונות טהורות, ולהשגיח עם עין טהור, אני רואה כל הזמן מה אני עושה, ועם כל המודעות, זה כאילו הרעיון של המודעות שלם, שכולל כל הרמות של המודעות, גם בחוץ, גם בדמיון, גם בגוף, כל זה מהווה ביחד את העין, ההשכחה האלוהי, שכולל שני הצדים, גם הצד של ההבדלים, הדברים ספציפיים שמאפיינים את הג'וק הזה, אבל גם התהליך הטהור שכל הזמן נמס אותו והוא כל הזמן הצורה נפטר ונולד, ונפטר ונולד, כל פעם וריאציה, עוד וריאציה, עוד וריאציה, כל הזמן יש תהליך של, אפשר להגיד, קרמה, וכל פעם מתפיסה של הקבלה, יש האחדות הזה, התהליך הטהור, כמו טאי צ'י, ומופיע את הצורה הזאת ששלילה של האחדות, negation of the one, שלילה של האחדות, יש משהו ספציפי פה, אבל אחר כך זה נעלם, נמס את הז'וק הזה, ועוד פעם מופיע בצורה אחרת, על הגב שלו נגיד, וזה כל הזמן שלילה האחדות, שלילת האחדות ושלילה של השלילה, negation of the negation, חוזר לאחדות עוד פעם. אבל כל פעם אני עושה משהו, עוד צורה, עוד וריאציה ועוד וריאציה, זה נשאר בזיכרון שלי, אז כל פעם אני בונה על זה ויותר וריאציות על וריאציות על וריאציות וזה כל הזמן זה אינסופי התהליך הזה וזה עוד פעם את הספירלה של הפילוסופיה הדיאלקטית, עץ חיים אבל באופן הרבה יותר פשוט להבין מכל הקבלה של היהודים פה אז זה מאוד חשוב ש אנשים שמנסים להבין את הקבלה של יהדות, שגם כמו זלמן שקטר במכון אירופה, שניסה איכשהו שנעריך את הצד המזרחי, שהדגש אחרת שם, הדגש אצל יהודים כבר עד עכשיו, המאוד אינטלקטואלי, עם הספר. אבל בעיה להיות רק עם הספר זה כאילו לראות את החיים עם עין אחת. אבל השם רואה עם שני עיניים, ועם יהודי שלא רואה עם שני עיניים בעצם מפגר. ואפילו נתן אוברסב שברור שהוא מבין על הדברים כאלה, אבל אם הוא אומר בקטע 52, שכל העולם נברא לעם ישראל, ועם ישראל מושלים על העולם, ומישהו שאפילו הוא, אם נחמן עצמו מבין את זה באופן מילולי, אז הוא גם רואה עם עין אחד, אבל זה ברור שהוא מבין את עם שני עיניים, אבל בעיה שהתלמידים שלו, שמחפשים איזה גורו להיות צון כלפיו, מסתכלים עם עין אחד.
אפילו עם, בלי עיניים בכלל, עיוורים לגמרי, עבדים ומסוכן, מכיוון שעם ישראל בתור צאן כבשים זה ממש בושה ומסוכן מאוד. אז אני מקווה שאני אתרום כדעת להעיר את המפגרים האלה ולראות עם העולם משני העיניים, אין כמו אפלטון לראות את היופי בחיים עם כמו שופנהאואר, להשתחרר להיות עבדים לרצון, תאוות, וגם עכשיו נחמן ברסלב עם המונחים שלו נראה אותו דבר. אוקיי, נשארים לי בערך 40 דקות משהו. אז עכשיו אני אכנס ממש לטקסט של נחמן ברסלב. פה אני, יש לי את התרגום של חיים קרמר וחבר'ה שלו, אבל אני לא סומך על התרגום שלו, אבל אני מוסיף את זה מכיוון שאני צריך עכשיו להבין במהר, באנגלית. אוקיי. אז איך להתחיל עכשיו? אוקיי, נתחיל בהתחלה. אמר רבי עקיבא, כשאתם מגיעים לאבני שיש טהור, אל תאמרו מים מים, שנאמר, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. אני אקפוץ עכשיו שיש טהור, מתפיסה של קבלה זה מאוד קשה להבין, אבל מתפיסה של התרגיל שעשינו עכשיו, תראו שזה לא כל כך מסובך. שיש טהור, או יותר קרוב, מתי, כשאתם מגיעים, בואו נדגיש את המילה מגיעים, מגיעים, זה הרגע שבן אדם מתקרב לאמת, אוקיי? בן אדם מתעורר, ויוצא מהבוץ ומתעורר מהחלום שלו ומגיע לאמת. כאילו זה הרגע שאפשר להגיד שמשיח מגיע, בן אדם שומע, מתחיל לשמוע דבר השם שיוצא מההתיישבות שלו וכולי וכולי. וזה הרגע שבן אדם מתקרב לאבני. מגיעים לאבני שיש, טהור. ואב, אבני, זה הוא משחק עם המילה אב, עם המילה בן. שלב אותם אבני, אבן. ואב, אפשר להגיד, זה התהליך. מתפיסה של התרגיל. אם אני אגיד שהאב זה התהליך הטהור, איפה? לא חלומיות. והבן זה סדרה של תמונות שיוצאים מזה, והקשר ביניהם, אבני, ואני משלב את האחדות הזה של הטייצ'י נגיד, עם הסדרה של צורות שיוצאים מזה וכולי וכולי, אז התהליך הטהור זה
מקביל פה לרעיון של על בני אבן טהור. על בני טהורים. אל תאמרו, הוא אומר, עוד פעם, אני חוזר למשפט. אמר רבי עקיבא, כשאתם מגיעים לאבני שיש טהור, זאת אומרת, בתהליך להגיע לזה, זה הכוונה, להגיע לתהליך הזה שיש תנועה, מודעות שלמה ומצא יוזה, מזה, כמו זה הרקע, מזה יוצאים כל הזמן צורות ועוד צורה ושלילה ושלילת השלילה וכו' וכו'. וזה התהליך הטהור, רוצים להגיע לזה. אבל הבעיה, אנחנו לא, גם רואים את זה הרבה בתיאטרון, אם אני מביים קבוצה, אני אומר להם, אוקיי, תעשו את התרגיל הזה. ובטח חצי מהם, אפילו הרוב, לא יצליחו כל כך. יש בעיה. בדרך כלל יש נטייה, בן אדם מתחיל ומוצא איזה רעיון שמעיין לו, או, אני אוהב את הרעיון הזה, אוקיי, אני אוהב את זה. אז הוא תופס את הרעיון הזה ושוכח רוב הזמן את תהליך הטהור, ואני צריך עוד פעם להזכיר לו מה הכוונה. צריך לתת לזה להיעלם, לא להחזיק את זה, תתן לזה. אוקיי, עכשיו הוא מוצא עוד אחד. אוקיי, כן, שלום לך. הוא הולך לכל השחקנים, עושה היכרות. הלך לאיבוד עוד פעם. זאת אומרת, כל הזמן יש לנו נטייה, כל הזמן לעזוב את התהליך הטהור ולחזור לאיזו מסגרת מוכר לנו של היגיון דידוקטיבי, המטריקס. המסגרת הכלוב שלנו, ובן אדם, במיוחד בן אדם שנולד במערב, מסורת של מערב, כנראה יותר קשה לנו למצוא את האיזון. האיזון זה בדיוק התהליך הטהור הזה, בין פעיל, זה כל הזמן ללכת עם הזרם של טאי-צ'י, פעיל, לא, סביל, זה סביל, וזה לבחור משהו מסוים, deliberate, בכוונה, זה פעיל. אפשר לעשות ההפך, שזה סביל, מכיוון שאיבדת את המסגרת היותר מעקיף של התהליך הזה, והלכת ללימוד, ואתה סביל, אתה עבד לרצון. ומה שיותר פעיל זה להיות בקשר עם כל המציאות, הצד השני. אוקיי, המונחים לא עיקר, עיקר של התהליך, כולה מטאפורה. פה נראה את המטאפורה שאנחנו נברסה, והוא אומר, מים שנאמר, דובר, שקרים לא ייקון לנגד עיניי. אוקיי, מתביסה של התהליך הטהור הזה, לבחור דבר אחד, זה כבר להיות, זה שקר. וגם הוא מרגיש את זה בכתר הזה, הוא אומר, לאמת יש רק אמת אחד. זאת אומרת, התהליך הזה, יש תהליך טהור אחד, שזה כל הזמן צורה חדש ונעמס, וחדש ונעמס, זה האמת. אבל כל דבר שמתרחק מהרעיון הזה, כבר הולך לאיבוד, מכיוון שיותר ריחוק, יותר חלקים, יותר האמת מרובה, אבל השקר מרובה והאמת יחיד, אחד, האמת אחד. השם ושמו אחד זה אמת. זאת אומרת, השם, התהליך כל הזמן למצוא תפיסה אחרת בטאי-צ'י, לראות כל הזמן שם, תפיסה אחרת של המציאות, זה אחד. ולקחת שם אחד, זה השם הזה, תפיסה הזאת, או התפיסה הזאת, או תפיסה הזאת, או לא אכפת איזה תפיסה, התפיסה הזאת,
לקחת זה ולהיות כפו בזה, זה אמת. ויש מיליונים טעויות כאלה, ואין סופי. אבל רק שיש תהליך טהור, תהליך טהור אחד. לא ללכת ליבוד, לא להתרחק מהתהליך הטהור הזה. ומים, מים, אל תאמרו מים, מים, שנאמר, ובעצם זה יהיה שקר. למה? מכיוון שהוא משתמש במונחים של הקבלה, של אלכמי. מים, זוכרים, קצת של הדידוקטיבי, מים, אדמה, קצת את זה. מים, אדמה, אוויר, אש. מים זה התחלה, איפה בן אדם מתחיל לחלק את הרעיון, הצמצום הראשון, מחלק את הרעיון האחדות לכל החלקים, זה מים. אדמה, כבר הכל מחולק, מיליון וריאציות, כל מיני התנגשויות, קרב מבוי סתום, אז נכנס בצמצום, נכנס בגשטלט, בן אדם מפוזר בכל מיני התנגשויות, מבוי סתום, אז אומרים להיכנס בפנימה, לשכוח הכל, למצוא את החלום, לשום חלום בעקיץ, למצוא רעיון חדש, הרעיון החדש יוצא מהחלל הפנוי, זאת אומרת מהאוויר, מהריק הזה, והרעיון החדש כמו אש שורף את כל החלקים ושלילה השלילות ומגיע עוד פעם לאחדות שכולל כל השלילות ואחד בתוך הרבה, והרבה בתוך האחד, וכולי וכולי, ומסיים את הדיאלקטיקה, תזה, אנטיתזה, סינתזה, ומתחיל עוד מחסור, עוד מחסור, עוד מחסור, עץ החיים, סולם יעקב, וכולי וכולי. אוקיי. אבל בן אדם שמפריע את התהליך הזה, מים, מים, יותר מדי כדגש המים, ובמאמר הזה הוא מתייחס לרעיון של דמעות. מה זה דמעות? זה מים יחד עם אדמה, זה מלח בתוך המים, זה כבר יש, הגעת על הרמה של מבוי סתום. אז בן אדם במבוי סתום צריך להגיע לעשות צמצום, אז מגיע לעין השם, שהרעיון החדש זה עין השם. עין השם שרואה את... זה כמו השחקן פה שעושה את התהליך הברכטיאני ומשחק את הצורה שלו, אבל גם כל הזמן הוא חופשי. הוא רואה את זה בעין חופשי, עין נקי, עין טהור. ורואה מה הוא עושה, וכל הזמן בקשר עם כל המציאות של המצב. זאת אומרת, עכשיו, בשחקן הזה, התהליך אחד, וכל התפיסות, כל השמות, אחד. בבת, זאת אומרת, זה רגע של המשיח, אפשר להגיד שזה השם אחד ושמו אחד. זה, בתהליך הזה, בקיצור, פשוט מאוד. וזה כל העניין של קטע, בעצם זה כל העניין של 51. כל הרע וכל הנגדות, נגדות הזה וכל הדעמות ייעלמו בעולם הבא. בעולם הבא זה רעיון כל הזמן שהתהליך הטהור שכל הזמן חוזר, אבל גם התהליך עצמו של, אם עושים את זה, התהליך הטהור הזה הרבה, גם מוביל למשהו, כמו משהו מושך אותו. אם יש קבוצה שעושים אותו דבר, זה נקרא תהליך של עולמות בלי מנהיג.
אומרים לשחקנים כמה ביחד לעשות את התהליך, ועוזרים להם שאף אחד לא נשאר תקוע במצב של יותר מדי היגיון אינדוקטיבי, דידוקטיבי, אז לאט לאט הקבוצה מתקדם, זה לא, יש איזה תהליך מוביל אותם לאיזה גילוי או משהו, וזה בדיוק מה שקורה במחזמר שלי. עכשיו אני חוזר למחזמר. התחלתי עם רעיון שאני בחדר הזה, בגיל 50, בדוכה, בתוסכל, ברוגז וכולי וכולי, דיכיון. בתוך חדר נטשוליסטי, גם הייתי בחדר בברוקלין, וגם היה חדר בתימונה של שגל. בעצם בשבילי היה בעצם אותו דבר. אני התייחסתי גם לחדר של שגל וגם לחדר שלי בברוקלין באותו רמה. אז לאט לאט אני עזבתי את המסגרת הזה, ועם דרך מודעות, קודם כל לראות את החדר בתמונה, וגם לייחס לחדר שלי בברוקלין, והתחלתי להזדהות עם הקירות ועם הרצפה, ולאט לאט, בואו נבדוק את התהליך הזה. כאילו השחקן, פרנקלין, האיש שעושה את האימפרוביזציה הזה, הוא כל הזמן היה חופשי בכל רגע לבחור מה לעשות. אני יכול להדגיש את הצד הזה, לבחור להזדהות עם זה, כל הזמן חופשי. וכל הזמן בוחר משהו, בוחר את הקירות, בוחר את האוויר, סדרה של צירות או עולמות, כל אחד מונד או שפה טהורה, והסדרה הזאת זה בדיוק מקביל לרעיון של התהליך התור הזה, שכל הזמן משהו מתגבש ונעלם, ומתגבש ונעלם הסדרה הזאת. וכאילו, עכשיו במונחים של נחמן, האב, וזה המטרת על שמשך אותי קדימה, אבל לא ידעתי את המטרה על, לא ידעתי שהמטרת על מתחת הרמה של הכרה שלי היה להתמודד עם המוות, שלהתמודד עם החיים שלוהטים לפני, למרות שאנחנו כל הזמן מזדקנים וגוססים, מורטליטי, לא ידעתי. אבל איכשהו, האב הזה משך אותי, ואני בתור שחקן, אומן, הייתי הבן שמחפש את הקשר בין האב לאב. זה לא שהייתי מודע לזה, אבל זה קרה. אז כל התהליך של ליצור את המחזמר הזה היה החיפוש הזה שכל הזמן בתור שחקן נולד. אני כאילו הייתי בהיריון, שההיריון הזה המקיף שמושך אותי יותר ויותר יוצא, ויותר ויותר מתגבש את הקשר בין האב לבין הבן. זה בדיוק ההיריון של הנוצרים בטח, ישו בתור אומן החיים, אפשר להגיד, שבדרך החיים שלו, תחנות הצלב שלו, הוא מייצג כל התהליך שלנו, אבל יהודים לא צריכים את ישו, יש לנו את משה, ויש לנו את נחמן שרוצה לשחק את הנחל, ויש מיליון, לא מיליון, אולי יש כמה מאות, אבל בהיסטוריה של כל דת יש עוד, כל הזמן יש עוד אחד שרוצה להיות את מה שלהגיד, המרכבה, המשיח, את האל הקטן, לייצג את הדיאלקטיקה הזה, להיות כלי של כל הדבר השם, וכל טרגדיה זה מבוסס על הרעיון הזה בתיאטרון, מסורת התיאטרון, מוות, האגו שנפטר ונולד. אז פה פרנקלין הוא תפס את התפקיד הזה, ביום ההוא
ב-1991 בברוקלין, פתאום פרנקלין האל הקטן הזה שרוצה לגלם את כל הדיאלקטיקה הזאת, וזה מה שעשיתי בתהליך הזה של העבודה עם התמונה, כמו עושים דרך כלל עם חלום, להיות כאילו, אוקיי, זהו. ואיך זה הלך, מה שצץ בדעתי עכשיו, בתהליך של גשטולט, בן אדם מתחיל בדרך כלל ברמה שטחי, משחקים שלמד בילדות, איך למשל בחיין, תינוק בחייני, כדי להכריח את ההורים, לתת לו מה הוא רוצה, אז אבל בן אדם במוגר רוצה משחק תפקיד של תינוק בחייני במשרד שלו, המנהל הוא אולי לא כל כך מוצא חן בעיניו את התינוק הבחיין, הבחיין התינוקי במשרד שלו יכול לפטר את המטומטם הזה, אבל זה לא מעכב אותנו, כל הזמן אנחנו תקועים במוניים האלה. אז נחמן מפרסב, נקפוץ ל-52 עכשיו, בתהליך של ההתבודדות הוא מבקש, הוא רוצה שנעשה התבודדות, זאת אומרת, למצוא זמן מיוחד איפה אנחנו לבד, בחוץ הלילה, במקום מיוחד, חוץ מהעיר, ולהשתחרר מכל המוניים, והמוניים זה כל המשחקים הילדותיים, כל הקליפות. אבל אני אומר לכם מה שכבר אמרתי, ראיתם מה שבגשטולט, אז זה תהליך של גשטולט, וגם בתיאטרון פה התהליך הזה, לא צריכים את הלילה, לא צריכים להסתכן בעיר ניו יורק בלילה, לעשות התמודדות, או בתל אביב לעשות התמודדות, אז אתה יותר מדי דואג, צריך אקדח ללכת בגן בתל אביב בלילה עכשיו, לעשות התמודדות. ליווי משטרה לעשות התבודדות. לא, התהליך להתבודד זה עושה, זאת אומרת, זה סתם להחליף את הראש שלך, להחליף לצד השני, להיכנס בהיגיון אינדוקטיבי, כמו עשינו, עושים בתהליך הזה, בתיאטרון או בגשטלט, מודעות. אז התהליך שאני עשיתי ומכיוון שאני מומחה בתהליך הזה, אז כבר 37 שנים, אני ידעתי איך להימנע בדרך כלל לרוב המוניים, אבל בן אדם שלא יודע, הוא עושה התבודדות ביער, לבד, מדבר עם השם, יכול להיות שהוא ילך לאיבוד בכל מיני מוניים, באנגלית, קשה להגיד, או יותר מדי מתח בגוף, או יותר מדי רק מתייחס לשם כמו אבא סמכותי, או משליך את התוקפנות שלו שכולם רוצים להקיף אותי וכולי וכולי, אז הולך לאיבוד. אבל עשיתי, בזמן שעשיתי את ההצגה הזאת, את הדרום, עשיתי בעצם טהור, בדרך כלל באופן טהור, את התהליך. ונשארתי חופשי כל הזמן לבחור איזה תפקיד לשחק, איזה מודעות. אז הייתי בעצם, אז עבדתי באופן טהור. כל הזמן המודעות שלי זה כאילו כל רגש המודעות זה עוד שיש, עוד חפץ, ולהתקרב כל הזמן להביא את החפצים האלה של המודעות לקראת המטרת על הזה, למרות שעשיתי את זה בלי מודעות, שידעתי את זה, אבל כל הזמן המטרת על מושך אותי קדימה, כאילו האב מושך את הבן,
וכאילו האמת מושך את האומן, ולהימנע משקר, זאת אומרת כל הזמן להישאר עם המודעות התאורה. אוקיי, ועכשיו אם ניכנס ב-52, אני מנסה לסיים את זה. כמה זמן נשאר לי? אולי חושב בערך 10 דקות. אוקיי, ב-52 נחמן אומר, יש אפיקורסים שאומרים שהעולם הוא מחויב המציאות. אוקיי, אני בהתחלה של המחזמר, החדר, הייתי כמו אפיקורוס ומתייחס לחדר כאילו זה מה שיש. זה חיים אמיתיים, החיים היומיומיים, זה חדר, זה חלון וכולי וכולי, זה גבר, אישה ופרחים. אז התחלתי בעמדה של היגיון דידוקטיבי, אפיקורוס, אבל חשבתי שזה מחויב המציאות, זה מה שמחויב, זאת אומרת, זה בן אדם, זה מה שמצאתי מהשורש מצא, המציאות שמצאתי, וצריך להיות ככה, לא צץ בדעתי שיכול להיות דרך אחר להבין את החדר עד שהתחלתי את הנסיעה שלי לגלות, נסיעה גילוי. אבל נחמן אומר, כי האמת העולם ומלואו הוא אפשרי המציאות. אוקיי? בווידאו עשיתי של 52, כבר הדגשתי לראות שאפשרי פשר לחלק, זאת אומרת, מתחילים עם מודעות, מתחילים עם מיליון רגעים של מודעות, זה מחלק, לא לראות את החולם בתור מערכת אחד גדול, אבל לראות את העולם בתור מיליון אפשריות. ואני חופשי לבחור כל הזמן איזה כיוון ללכת, איזה חפץ להזדהות איתו. וזה העולם שאפשרי המציאות. המציאות שמתחלק. זה האמת. אבל נחמן אומר, כי רק השם יתברך לבד, הוא מחויב המציאות. זאת אומרת, השם הוא, עכשיו, עבדתי את המערכת שזה מחויב, עכשיו אני הגעתי לכל הרגעים של מודעות. אבל השם, נחמן אומר, שעכשיו נכנסתי בתוך מסגרת של התחייבות אחרת. זאת אומרת, גם העולם של מודעות מוביל דרך הנחל של מודעות לקראת הים הגדול. זאת אומרת, האב, עוד פעם, הבן הזה נוסע, זורם עם הנהר הזה לקראת האב, והתהליך הטהור הזה, הקשר בין המודעות לבין המטרת על שמושך אותי, רעיון שהתמודד עם המוות, אפשר להגיד, מושך אותי, זה, וכבר, מכיוון שאני עושה את המודעות עם הרקע שיש לי, בתור מומחה בתהליך הזה, אז הצלחתי שלא להיכנע לכל המונעים. נמנעתי מהמונעים והגעתי למטרת על, יחסית טהור. וגם נחמן רוצה להדגיש שזה רק איש ישראלי שבסוגל לעשות את זה. אני, מה שהוא אומר איש ישראלי, זה הצד של הבן, זאת אומרת הלוגוס, האומן,
המשה הפנימי של בן אדם, שמסוגל לסבול, לעבור את התהליך הדיאלקטי הזה, את המוות של היוולדות של האיגו, וכל התהליך הזה של התהליך הטהור. וזה איש ישראלי, כן? מתפיסה של רמב״ם זה הנביא. למה נביא? מכיוון שמאוזן בין הצד הימין, הרציונליות, לבין הצד השמאל, לא, צד שמאל הרציונליות של הקבלה, וצד הימין של החוכמה ואינטואיציה, ועם האיזון יותר בצד של האינטואיציה, זה האיזון הזה הנכון, דרך הביניים, איזון בין סביל, פעיל, זה מה שמהווה לרמב״ם וגם לנחמן נביא, או איש ישראלי, או אומן, או בן אדם שמעריך, רואה את היופי, או מחפש את היופי, האמת החיים לפי אפלטון, או בן אדם ש... משתדל להשתחרר להיות עבד לרצון שלו, להטבות שלו, של שופנהאואר. בעצם הסיפור אחד עם כל מיני מטאפורות. עוד דבר מאוד 51. יש רעיון במשחק, בתיאטרון, שהשחקן מעל החומר שלו. השחקן, אם אני, הצד שלי שבודק את כל התהליך הזה עם עין טהור, זאת אומרת, עם מודע, מודע, מודע בפנים, רואה מודע בחוץ, וגם אני מודע, כל פעם יש צורה וכל פעם זה נמס, זה בעצם סמל של האבני, אבן ואב ובן ביחד, תהליך הטהור הזה, זה האחדות, מצב של השם אחד ושמו אחד. זאת אומרת, תהליך הטהור הזה אחד, הטייצ'י הזה אחד, וכל התפיסות המסוימות שמופיעים ונעלמים, כל זה, וגם זה אחד, אז כולם זה אחדות. והשחקן מעל החומר שרואה, שמודע, רואה מה הוא עושה, רואה כל הזמן האיזון בין הצורות שמופיעות ונעלמות, הוא השחקן. אוקיי, ב-51, אנחנו רוצים להגיש שהאחדות הזה בצד ימין והצד שמאל, נגיד שבינה ביחס עם חוכמה או חווה ביחס עם אדם, זה הצד השמאל הזה, זה הצד של שכבר נפרד מהאחדות, אבל הרעיון של טהור זה חלק, זה קרוב לחוכמה, אבל גם בשביל של מוביל לא טהור. אז היחס בין טהור לבין לא טהור זה בצד עצמו, וזה מה שרואים דרך כלל בתיאטרון הצורות שכל הזמן מופיעות ונעלמים ומופיע ונעלם. זה היחס בין, אוקיי, קודם כל זה האחדות. אבל, לא, הלכתי לבוא, רגע. כל הזמן יש נטייה לשחקן להקפיא את צורה אחת, לתפוס את זה, ולא מספיק לתת לאחדות לשלוט על המצב. למשל, אם אני עושה את זה, אם אני תופס את הרעיון הזה, ו... נכנס יותר מדי על הרון של שלום, שלום לך, שלום לך, שלום לך. אז הלכתי לאיבוד. אז האיזון בין הצורה שכל הזמן מופיע ונעלם
והנטייה להקפיא את הצורה למשהו מסוים, זה הקשר, זה ההבדל בין טהור לבין לא טהור. אוקיי? אבל זה, מבינים שזה בצד, זה כבר בצד שמאל. כבר, או לבחור באופן חופשי, אבל או להיות תקוע במשהו מסוים, זה שניהם ביחד, כבר רחוק מהאחדות עצמו. אבל העין שרואה את התהליך הזה, איך אני נכנס בצורה ויוצא מהצורה, זה העין הטהור שמשגיח על הכל. וזה כי אפשר להגיד במחזמר שלי, שכל הזמן הרעיון הזה של להתמודד עם המוות, כאילו זה העין הטהור, מטרת העל, שמשך אותי כל הזמן קדימה, וכל פעם אני מגיע לאיזו צורה, ועוד צורה, ועוד צורה, ואני התנגשות ביניהם, היה נטייה להישאר שם וללכת לאיבוד, אבל כל פעם, מכיוון שידעתי איך להימנע מהמונעים, אז הצלחתי להישאר עם התהליך עד שסיימתי את התהליך בתור אומן, ומה שיצא מזה זה ההצגה של החדר, הדרום. הרגע בסוף של המחזה מאוד חשוב. מזכיר לי עניין, רואים את התמונה של היין יין וכל אחד כולל השני. יש חלק של יין בתוך היין, ויש חלק של יין בתוך היין. בעצם אותו דבר פה. כל דמות בסוף, הגבר והאישה, כולל חלק מהשני. זה לא כמו הקיר והרצפה בהתחלה, מכיוון שהדמות שהם משתפים את הרעיון של הזנקן. Jack in the Box, שיש קופסה ויש בובה שקשור עם החוט שלו לקופסה שלו. זאת אומרת, כל אחד, הגבר מתייחס, מבין שהוא גם קופסה, הוא גם תקוע במסגרת של החיים היומיומיים, אבל גם הוא חופשי באוויר, הוא כוח להתפוצד. והאישה היא רואה שהיא גם קופסה מאוד קונבנציונלית, אבל גם יש לה צורך להתפוצץ, להתפוצץ, ליהנות מהמיניות וכל הדברים האלה. אז גם בסוף יש התפוצצות של כל מיני כוחות, יש עצב להתמודד עם המוות, יש שמחה למצוא חברה ביניהם ומיניות ביניהם, יש רוגז, אחד ברוגז, מכיוון שהשני מאיים את המסגרת שלו, וגם יש אורגזם, ארבע סוגים של התפוצצות של אנרגיה. כולם מוזנים בסוף, ובכוונה הפסקתי את המחזמר, שזה לא ברור מה יהיה בסוף. וזה בעצם, אני לדעתי התקרבתי לרעיון של אבני טהורה. האחדות, שהכל הרי מטרת העל שמושך כל הדמויות קדימה, אבל למרות זה כל דמות נשאר משהו ספציפי, זאת אומרת יש identity indifference. חוכמה בבינה, בינה בתוך חוכמה, חסד בתוך דין, דין בחסד, מוזנים, פעיל, סביל, הכל מוזן בסוף. וזה בדיוק הרעיון של השם אחד ושמו אחד, והבן והאב. המטרת על מושך כל הפעולה של המחזמר קדימה, וגם כל הדמויות מרגישים את הצורך להמשיך עד הסוף, אבל לא יודעים מה יהיה בסוף. השכל הרציונלי צריך לוותר כדי להיכנס בתהליך הזה. ו-
בדיוק במקביל לתהליך של גשטלט, איפה למשל מתחילים עם משחקים שטחיים, לקראת הסוף, אחרי 3 שעות, בן אדם מגיע ליחס עם האמא או אבא, משהו חשוב כזה, ומרגישים את הצורך להגיע לאיזה סיום, איזה מטרת על, להגיד אם זה אבא שנפטר, למצוא שלום, דרך לסיים את הפעולה עם האבא, או אם יש יחס עם חבר, רוצים למצוא את האהבה ולוותר, למצוא דרך לצאת מכל ההתנגשויות ביניהם. וזה נקרא בגשטלט, עסק לא נגמר. מתחילים במשחקים שטחיים ומגיעים אחרי 3 שעות נגיד לעסק נגמר, לא נגמר בין, עם בן אדם מאוד חשוב, מילדות במיוחד. ועוד פעם, זה רגע שכמעט הכל מוכן להתפוצץ, וזה קורה הרבה שיש התפוצצות גדולה בסוף אחרי הרבה שעות של גשטלט, בן אדם בוכה או התפוצצץ בשמחה או משהו. וזה בדיוק מקביל למה שקורה במחזמר הזה, מכיוון שהמחזמר היה מבוסס על אותו התהליך, וגם מכיוון שזה גם תהליך של עבודה עם נביאה, תהליך של נביא. החלום עצמו זה אחד מ-60 של הדבר השם, והתהליך הזה מספק לנו את ההפרש, את מה שצריך כדי להגיע בסוף לאיזה רעיון של דבר השם, או מסר אקזיסטנציאלי, אם לא אכפת לך השם, אבל משהו. אז אני, נדמה לי שהצלחתי לגלם את התהליך של הדיאלקטיקה פה, את התהליך של אפלטון, שופנהאואר, אנחנו מברסלב. יכול להיות שאני טועה, אבל מקווה שיש לכם מספיק שכל לא לראות את המחזמר הזה סתם בתור פורנו, כמו כבר עשה אתר אחד באינטרנט, כבר גרשו אותי מאתר אחד בגלל זה, אבל זה ממש מטומטם. אולי יש לחץ פוליטי שגרם להם לעשות איזה חרדים בקוסה שלהם עשו תלונות, אני לא יודע. אבל תודה לאל, יש אתרים אחרים שפחות מפגרים, שקיבלו את זה, ונמצא כבר המחזמר שלי ברוב האתרים באינטרנט. אוקיי, אולי זה יספיק עכשיו. זה היה, ניסיתי, אמרתי הרבה הרבה בזמן קצר, ויכול להיות שקצת מובל, אבל מזה אני חושב הצלחתי להעביר את המסר. וקצת, עם קצת סבלנות וריכוז, אני חושב תמצאו את המסר פה בתוך הסלט הזה. אוקיי, תודה.